זה הטיפוס על הביג מאמה, ביג דאדי, אחלה דיונה. אני מסריט אותך אשתי, את רוצה להגיד משהו לאומה? לאומה? אנחנו עולים על הביג מאמה, ביג דאדי, סליחה, ומולנו הביג מאמה, והשמש ועוד שנייה זורחת. שלום, אבל תצלם גם אותי ואת איילה תכף. סוסווי דיונס, כל דיונה חתיכת טיפוס. עכשיו יודעים למה עצרתי, בשביל לצלם, זה כאילו בשביל לצלם, אבל זה בשביל לנוח מהטיפוס. אנחנו מחכים עוד מעט לזריחה. זה היה 360 מעלות של צילום.